אהלן, שלום שלום, שלום לכל המשתתפי פייקון, שמי יונתן לזרסון, עד לאחרונה חוקר בכיר בחברת זברה מדיקל ויז'ן, והיום אני הולך לדבר על יצירה והנדסה של טסט סטים. טסט סטים, בוא נגדיר את זה לצורך הדיון, טסט סטים זה אותה קבוצה של סמפלים מהדאטה שלנו, שאנחנו שמים אותם בצד, כקבוצה אחת, לצרכי מדידה בהמשך. אז במקרה הזה טסט סט מתייחס ל-validation set, tuning set, כאילו טסט סט סופי, כל הקבוצות האלה של הטסט סטים שככה מובחנים כמקשה אחת ואנחנו שמים אותם, זאת אומרת, כקבוצה אחת, כאיזשהו ארטיפקט שאנחנו אחר כך מולדים את עצמנו לפיו, אלה הם הטסט סטים שלנו. והטסט סטים האלה הם סופר חשובים בקבוצות של Data Science. קודם כל, הטסט סטים האלה זה בעצם הרפרנס שאנחנו משתמשים בו לצרכי תקשורת. כשחוקר א' רוצה לדבר עם חוקרת ב' באותה קבוצה, והם רוצים למדוד את הביצועים של המודל שלהם, הם צריכים לעשות את זה ביחס לאיזשהו טסט סט. גם כשהם רוצים לדווח על זה למנהלת, או שהמנהלת רוצה לדווח לפרודקט והפרודקט להנהלה, כל הדיווחים האלה קורים ביחס לאותו בנצ'מרק שהוא הטסט סט, שכולנו מודדים את עצמנו לפיו. עכשיו, כיוון שאנחנו עושים את זה, רצוי מאוד שבתקשורת הזאת, שהטסט יהיה לו איזושהי משמעות סמנטית. אז בהרבה מקרים אנחנו רוצים שהטסט שלנו, אנחנו רוצים להנדס אותו ככה, שהוא ייצג איזושהי אוכלוסייה מובחנת. למשל, האוכלוסייה של המקרים שהמוצר שלנו, שהאלגוריתם שלנו אמור לרוץ עליו בפרודקשן. או לפעמים זה יכולה להיות אוכלוסייה חריגה, אבל חשובה באיזושהי סיבה. אוכלוסייה שחשוב מאוד שלא נטעה עליה, שאם נטעה עליה זה יהיה מביך מדי. זאת אומרת, משהו שיש לו איזושהי משמעות סמנטית, שעליו אנחנו רוצים ללמד. עכשיו, אנחנו לא יכולים סתם ככה לזרוק מקרים לטסט סט שלנו. זאת אומרת, אנחנו יכולים, אבל בהרבה מקרים יהיה לזה עלות מאוד גבוהה. כי אותם דברים שאנחנו רוצים למדד עליהם, אותן דוגמאות, הרבה פעמים אנחנו נרצה להעביר אותן תהליך לייבלינג, שהוא קצת יותר מורכב מאשר הלייבלינג שיעבור אלינו בטריינינג סט. בטריינינג סט יכול להיות שיש לנו אפילו דאטה רועש, מדי פעם תמונות מסובבות, שחורות, לבנות, אבל זה אולי בטל ב-60 ביחס לכל הטריינינג סט. בטסט סט אנחנו רוצים לוודא שהביצועים שלנו הם באמת מה שאנחנו חושבים שלהם, שהם, ולכן הרבה פעמים אנחנו נשלח את כל הדוגמאות שבתוך הטסט סט לאיזשהו תיוג ידני. במקרים רפואיים, כשצריך לדעת אם חולה מסוים יש לו איזושהי מחלה, מושיבים אפילו ועדה של רופאים שתקבע ביחד בקונצנזוס אם הלייבל הוא חיובי או שלילי. בנוסף, מה שיש בטסט סטים הוא חשוב כי אלה הם הדוגמאות שבסופו של דבר אנחנו נראה. כשהמודל שלנו יוציא false positives ו-false negatives, הרי על הטריינינג סט המודל שלנו הולך לעשות overfitting בצורה יחסית טובה. הטעויות יופיעו במה שקורה בטסט סט. ולכן מה שלא יהיה שם אנחנו לא נדע אף פעם, זה נקודות עיוורון, אנחנו לא נדע אף פעם שהמודל שלנו לא טוב לגביהם. לכן אנחנו רוצים שהטסט סט שלנו יצא ככל מה שככל האפשר ממרחב הבעיה, כי רק משם בסופו של דבר יבוא האינסייט איפה אנחנו צריכים להשתפר. בנוסף, הטסט סטים הם חשובים כי אנחנו צריכים לתכנן אותם מראש. כל דוגמה שאנחנו מתאמנים אליה זה דוגמה שבתנאים הקשוחים, זו דוגמה שאנחנו לא יכולים להתאמן עליה. והפוך, אם התאמנו על דוגמה מסוימת, אנחנו לא יכולים להימדד עליה, אחרת זו רמאות. אם אנחנו מנסים, כמו בזברה, לשלוח אלגוריתם ל-FDA, אז זה הולך אפילו להיות עוד יותר קיצוני. במקרים האלה אסור לנו אפילו להסתכל על ה-studies שמגיעים בסופו של דבר לטסט סט. כן, שלא כל שכן להתאמן עליהם. ולכן חשוב מאוד להקצות מספיק סמפלים, לשמור אותם בצד ולוודא שאנחנו לא מתאמנים עליהם בראש. אוקיי? כדי שלא בטעות אחר כך נגיע לסוף הפרויקט ונגלה שאין לנו על מה למדוד. מכל הסיבות הללו, טסט סטים זה משהו שצריך להנדס. ומה שאני הולך להראות בהמשך ההרצאה, זה אלגוריתם שפיתחנו בזברה מדיקל ויז'ן, שעוזר לנו להנדס טסט סטים. האלגוריתם הזה משוחרר לציבור בחבילה שנקראת curation-magic, וכולכם יכולים להשתמש בה. אז בואו נראה איך זה עובד בגדול. סליחה, עוד לפני שאנחנו מגיעים לשם, אז למה אנחנו בעצם רוצים להנדס את הטסט סטים שלנו? טרייד-אוף מספר אחד, זה מה שדיברנו עליו קודם, אנחנו רוצים שהטסט סט שלנו יהיה מספיק גדול כדי לייצג מטריקה שתהיה
עם statistical significance לכל תת קבוצה שאני רוצה להתייחס אליה בעתיד. מצד שני, אנחנו לא יכולים לזרוק יותר מדי דוגמאות לתוך הטסט סט, כי כל דוגמה בטסט סט זה דוגמה שאי אפשר להתאמן עליה. אז זה טרייד אוף מספר 1. טרייד אוף מספר 2, אנחנו רוצים שהטסט סט יהיה דומה מאוד לפאבליק פופוליישן. מצד שני, אם בטארגט פופוליישן שלנו יש איזה שהם מקרים נדירים שאנחנו רוצים להימדל אליהם, אנחנו רוצים לעשות אובר רפרזנטיישן של המקרים האלה, אחרת יהיה לנו רק מקרה 1 או 2 או 0, וכמובן אנחנו לא נוכל למדוד את עצמנו עליהם כי הווריאנס יותר מדי גבוה. אם אני אתן דוגמה, אז יש לנו לפעמים מקרה של גידול, ונניח גידול ממאיר הוא חיובי וגידול שפיר הוא שלילי, אבל גידול חיובי זה רק 0.5% מכל המקרים באוכלוסייה, וגידול שהוא שפיר, כלומר שלילי, זה גידול שהוא רק אולי 1% מהשלילים. אז איך אני בונה את הטסט שלי? אז בסדר, אני לוקח בטסט שלי 100 דוגמאות חיוביות, כלומר גידולים ממאירים, 100 דוגמאות שליליות, אבל אם אני אקח את הדוגמאות השליליות האלה כסתם דגימה מתוך אוכלוסיית השלילים, אז בקושי יהיה לי שם אולי גידול אחד או שניים שהם שפירים. עכשיו חשוב לי להימדד על הגידולים השפירים האלה, כי זה בדיוק מה שהרופאים שלי מתבלבלים בינו לבין גידול ממאיר. אז למרות שקבוצת הגידולים השפירים היא רק 1% מאוכלוסיית השלילים, אנחנו נמצא שיהיו שם לפחות כמה עשרות כאלה, כדי שנוכל לדעת בדיוק את הביצועים שלנו לגבי הקבוצה הזאת, ומקסימום אחר כך אנחנו נתקן את זה, כשאני רוצה להתייחס לכלל האוכלוסייה, או לכלל אוכלוסיית השלילים. כל השיקויים האלה נלקחים בחשבון, כשאנחנו מהנדסים טסט סטים, ועכשיו אני אתייחס לחבילה שדיברנו עליה, שמאפשרת לנו לעשות את זה. אז לצורך העניין אנחנו מתחילים מזה שיש לנו דאטה פריים, שנמצא פה משמאל, ובואו נניח שיש לו 1,000 דוגמאות, שמתוכם אני צריך לבחור את ה-200 דוגמאות שהולכים להיות בטסט שלי. במקרה הזה, זה מתייחס, כל שורה פה מתייחסת לנושא השייה לטיטניק, זה טסט די ידוע שמשתמשים בו בקאגל ובמקומות אחרים, והטור הזה כאן אומר לנו אם אותו נושא שרד או לא שרד, יתר הטורים זה באיזה מחלקה הנושא הזה היה, גבר או אישה, בין כמה הוא וכמה שלם על הכרטיס. ופה בצד השני יש את הדאטה פריים הנוסף, שזה מה שהיוזר כותב. אחרי שהגענו למסקנה בדיוק מה התנאים שאנחנו רוצים שיהיה לנו בטסט, אנחנו בעצם מגלמים את התנאים האלה, או מייצגים אותם באמצעות דאטה פריים אחר, שכל שורה בו מייצגת תנאי. השורה הראשונה זה כמה שורות אנחנו רוצים, כמה דוגמאות אנחנו רוצים שתהיה לנו בסך הכל בטסט שלנו, ולכן אנחנו כותבים פה את הקווירי survived גדול שבמה אפס. אולי נלכת שני הצעד אחורה, כל שורה פה מתייחסת לקווירי על הטבלה הזאת, כן? אז הקווירי survived גדול שווה מ-0, בעצם תופס את כל השורות בטבלה הזאת, כי כל אחת מהשורות פה יש לו survived או 0 או 1. השורה הזאת מתייחסת לכל הנושאים שניצלו, מהם אנחנו רוצים שיהיה לנו מינימום 100 ומקסימום 100. זאת אומרת, זה תנאי די הדוק. מבין אלה שלא ניצלו, שנספו, גם אנחנו רוצים שיהיה לנו 100, בדיוק 100, זה מה שהיינו רוצים, לפחות 100 ומקסימום 100. ובואו נתעלם לרגע משני התורים פה שנמצאים מצד ימין, נמשיך שנייה למטה. מבין אלה ששרדו והסקס שלהם מופיעים האלה, אנחנו רוצים בין 48-52. מבין אלה שלא שרדו והסקס שלהם מופיעים האלה, אנחנו גם רוצים 48-52. כלומר, שני התנאים האלה בעצם אומרים שגם מבין אלה ששרדו וגם מבין אלה שלא שרדו, אנחנו רוצים בעצם לוודא שהחלוקה תהיה בערך חצי-חצי בין גברים לנשים. זה בעצם מה ששני התנאים האלה אומרים. אוקיי? זה בעצם מה שניסינו לגלם כאן. ופה יש לנו תנאים נוספים שמתייחסים לזה שאנחנו רוצים ייצוג שווה פחות או יותר של בין 30-35 אנשים מכל מחלקה, בתוך קבוצת ה-survived, ואותו דבר בתוך קבוצת האלה שהם non-survived. כאן אנחנו מתייחסים לזה שאנחנו רוצים שהגילאים יתחלקו פחות או יותר שווה ושווה לכל אורך הטסט סט, ופה יש איזושהי תת קבוצה של אלה שלא שרדו עם קלאס מחלקה ראשונה שהם פימל, שאנחנו רוצים בין 8-12. אז בואו נעבור שנייה למחברת ונראה איזשהו דמו של בעצם החבילה הזאת. אז פה אנחנו טוענים את הדאטה פריים שנקרא DF samples, שהוא ה-CSV של הטיטניק. בואו נראה למה זה לא ניתן פה. וזה בדיוק השורות שראינו קודם.
ופה אנחנו טוענים את רשימת התנאים. כמו שאנחנו יכולים לראות, אם ניקח את אחד התנאים האלה, נניח התנאי הזה על ה-age, אז בפנדאז אנחנו יכולים לעשות נקודה query לכל דאטה פריים, ולהפעיל את ה-query שנמצא כאן, ואנחנו נקבל בדיוק את השורות מתוך טבלת DF samples שעומדות בקווירי שלה, שמתייחס לגיל. אנחנו רואים שיש 293 נוסעים על הטיטניק, שהיו בין 20 ל-30. עכשיו ברגע שיש לי שתי הטבלאות האלה, DF samples ו-DF cond abs, שזה מה שמתייחס לתנאים, אני יכול לפתוח אובייקט בתוך ה-curation magic, יש לנו curator, שבתוכו יש abs boundaries curator, נותן לו את שתי הטבלאות האלה, מריץ, ואני מקבל שתי תוצאות, summary ו-included. ה-summary, זה מה שאנחנו רואים כרגע, זה data frame, שאומר לי בדיוק כמה כללתי מכל תנאי ותנאי, בטסט סט שלי, זה הטור הזה שנקרא CNT, ובכמה חרגתי מהתנאי. כלומר, יש פה תשובה שהיא לא תשובה שעומדת בכל התנאים ובכל האילוצים, הרי לא בטוח בכלל שאוכל לעמוד בכולם, ומנסה לצמצם את כמות החריגות. פה אנחנו רואים שלמשל הטסט סט שלנו לא קיבל 200 סמפלים כמו שביקשנו, אלא 199, כלומר חריגה אחת, וה-199 האלה זה בעצם 99 שניצלו ו-100 שלא ניצלו. אנחנו רואים פה למשל שמתוך התת קבוצה הזאת שדיברנו שאנחנו רוצים בין 8-12 ממנה, אז הטור הזה שנקרא total אומר לנו כמה מבין, בתוך הפול שלנו, מתוך ה-1000, או מתוך ה-887 דוגמאות בתוך הפול, כמה בכלל עומדים בתנאי. כן, אז אנחנו רואים שהיו בסך הכל היו 3 כאלה. כלומר, מלראש, מלכתחילה, לא היה לנו בכלל סיכוי לעמוד בתנאי שנדרוש לפחות 8, היו רק 3, לקחנו את כל ה-3, ובעצם אנחנו פה בחריגה של 5 לגבי התנאי הזה. בסך הכל אנחנו רואים שאנחנו בחריגה של 12, לעומת מה שביקשנו, כאשר החריגה האופטימלית, אם היינו פותרים את זה חריגה אופטימלית שיכולה להיות, זה 9. אז נדבר תוך שנייה למה לא הגענו לאופטימום הזה של 9, ואנחנו עם 12 חריגות, אבל לצורך העניין, יכול להיות שאנחנו מסתכלים על זה ואומרים, וואלה, מספיק לנו, זה טסט מספיק טוב. או שיכול להיות שאנחנו אומרים, לא, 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 התנאי הזה כאן, זה תנאי שאנחנו חייבים לעמוד. ולכן, אם אתם זוכרים למעלה, כשהגדרנו את קבוצת התנאים שלנו, היה פה שדה שנקרא penalty per violation, שבדיפולט שלו הוא אחד לכל התנאים. זה אומר שכל חריגה היא אותו דבר מכל תנאי שלא יהיה. מה שאנחנו רוצים בעצם לעשות, זה להגיד, אוקיי, התנאי הזה של survived שווה 1, אני רוצה לתת לו פנלטי קצת יותר גבוה, של 2, וזה ייתן בעצם לאלגוריתם, זה יגרום לזה שהפתרון האופטימלי שלו יהיה כזה שלא חורגים דווקא מהתנאי הזה. זאת אומרת, אם האלגוריתם היה צריך קודם כל קודם לבחור מאיזה תנאי לחרוג ומאיזה לא, עכשיו אנחנו בעצם מבקשים מהאלגוריתם, מהתנאי הזה עדיף שלא תחרוג. ובאמת כשאנחנו מריצים עכשיו מחדש את האלגוריתם עם התנאי החדש, אנחנו רואים שבאמת מ-survived שווה 1, עכשיו יש לנו בדיוק 100, בדיוק 100 מאחרים, בדיוק 200 דוגמאות, אנחנו בסך הכל ב-10 חריגות, שזה אחד יותר מהאופטימום האפשרי, ועכשיו בשביל להשיג את הטסט שלנו, כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה להריץ את השורה הזאת. המשתנה included, שהאלגוריתם שלנו החזיר, בעצם מכיל רשימה של משתנים בוליאנים, שאומרים לנו, אלה שהם true, זה בעצם הדוגמאות שנכנסות לטסט סט, ולכן השורה הזאת היא מחזירה לנו את הטסט סט שלנו, שהפלא ופלא יש לו בדיוק 200 דוגמאות, שעומדות בכל התנאים עד כדי החריגות שמוצגות. אז איך כל הקסם הזה קורה? הקסם הזה קורה בגלל שאנחנו הצלחנו להציג את הבעיה של בניית הטסט סט עם האילוצים הרלוונטיים כבעיה של משהו שנקרא linear programming. זה משהו מאוד קלאסי במדעי המחשב, שמאפשר לי, מאוד קלאסי זה ממש מוצר מדף, זאת אומרת זה משהו שממש יש סולברים שפותרים אותו, במקרה שלנו השתמשנו בזה של sklearn, שאם יש לך אוסף של משתנים, נגיד x1, x2 ו-x3, אז אני יכול לבקש מהאלגוריתם הזה של התוכנית הליניארית, למקסם לי איזשהו צירוף ליניארי של שלושת המשתנים הללו, תחת כל מיני אילוצים, שגם הם לינארים עבור אותם משתנים. אוקיי? אז כל עוד הצלחתי להגדיר את הבעיה שלי בצורה כזאת, והנה הצורה יותר גנרית, של לעשות מקסימום או מינימום לאיזשהו צירוף לינארי, ביחס לאילוצים שגם הם לינארים, יש לי אלגוריתם מדף שיודע לפתור את הבעיה. בהנחה שאין לי
כמות אילוצים יותר מדי גדולה. ובמקרה שלנו אין לנו. אז מה אנחנו עושים במקרה שלנו? במקרה שלנו כל אחד מהמשתנים זה בעצם אינדיקציה, זאת אומרת זה מייצג סאמפל, והמשתנה הזה אנחנו היינו רוצים שהוא יקבל ערך 1 עם סאמפל K, XK יקבל ערך 1 עם סאמפל K כלול בטסט סט, וערך 0 עם סאמפל K לא כלול בטסט סט. כלומר אנחנו היינו רוצים למצוא השמה בינארית, כלומר XK יכול להיות או 0 או 1, ככה שלמשל הסכום על כל ה-X'ים האלה צריך להיות 200, כי אנחנו רוצים שיהיו בדיוק 200 XK'ים כאלה שהם 1. כן, זה בעצם היה האילוץ הראשון שלנו, שאמר שהסכום על כל ה-XK'ים צריך להיות לפחות 200 ולכל היותר 200. בעצם לכל אילוץ כזה אנחנו עושים תנאי, שמבקש שהסכום על XK'ים שמקיימים את התנאי, CI זה קבוצת ה-XK'ים שמקיימים את תנאי I, אוקיי? אז אנחנו בעצם סוכמים על ה-XK'ים שמקיימים את תנאי I, ורוצים שהסכום עליהם יהיה בין AI ל-BI, שזה בדיוק החסמים שהגדיר המשתמש. אוקיי? מה הבעיה? פה קודם כל זה בינארי, והתוכנית הלינארית לא עובדת באופן בינארי, היא צריכה שנשנה את זה לזה ש-XK יהיה רציף בין 0 ל-1. ועכשיו יש לנו שתי בעיות. בעיה מספר 1, אוקיי, נניח הרצנו את זה, קיבלנו פתרון, XK שווה 0.7. מה עושים? כלומר, ואיך אנחנו מסיקים מזה, בעצם יודעים מי נכנס לטסט סט, תכלס, מי נכנס ומי לא. אז הפתרון הפשוט זה לעגל, יש דברים יותר מתוחכמים, אבל בגדול הפתרון הכי פשוט, בואו נעגל את זה למעלה או למטה, XK גדול מחצי אתה בפנים, XK קטן מחצי, הדוגמה הקייט, בחוץ. הבעיה יותר קשה זה הבעיה השנייה. מה קורה אם אין אף פתרון שעומד באילוצים, כמו שראינו בדמו? במקרה הזה, אם אני הייתי מריץ את האלגוריתם, האלגוריתם היה אומר לי, אין פתרון, תחזור חזרה ללוצים שלך, תשנה אותם, כי אני לא יכול לעמוד בהם. אז מה שאנחנו בעצם רוצים לעשות, זה שאנחנו רוצים לשנות קצת את הבעיה, כדי לאפשר חריגות. הדרך לעשות את זה, זה להוסיף עוד משתנה, VI, שמתייחס לקונדישן I, והמשתנה הזה, VI, מתווסף למשתנים שהיו לנו קודם, ה-XK האלה, וה-VI מייצג את החריגה, שאנחנו מבקשים מאלגוריתם לתת לתנאי מספר I. ומה שאלגוריתם רוצה לעשות זה מינימיזציה לסכום החריגות הכולל. אוקיי? מה הכוונה? אם בתנאי מספר I אין חריגה בכלל, זה אומר שהמשתנה, זה אומר שאם האלגוריתם הצליח למצוא אצל ה-XK שלנו, השמה כזאת, ככה שהסכום על XK אליו הוא תנאי מספר I, כן? הוא בין AI ל-BI, אז האלגוריתם שלנו יכול לתת ל-VI להיות שווה 0, כן? כי מלכתחילה הסכום על ה-XK האלה הולך להיות קטן שווה מ-BI ל-AI. מתי נכנס כאן החלק של ה-VI הזה, כן? זה בעצם השינוי שעשינו לתנאי הקודם, הוא נכנס כאשר אנחנו לא עומדים בתנאי. כלומר, אם הסכום על ה-XK האלה הוא גדול, הוא גדול מ-BI, אז בואו נוסיף את ה-VI המינימלי ככה שזה יהיה קטן שווה, כן? מהצד השני בדיוק הפוך. אם הסכום הזה הוא קטן מ-AI, אז אנחנו בעצם מאפשרים לאלגוריתם שלנו לבחור VI כזה, ככה שאנחנו נפחית אותו מ-AI, ואז הסכום הזה כן יעמוד בתנאי. ואנחנו רוצים שה-VI האלה כמובן יהיו חיוביים, כדי שיהיה להם איזשהו היגיון בתור חריגות. ואז אנחנו מבקשים בעצם האלגוריתם לפתור את התוכנית הזאת, והמשמעות שלה זה תן לנו תמיד את מספר החריגות המינימלי, וכרגע תמיד יש פתרון. כי עבור VI גדול מספיק, גם היינו מכניסים לצורך העניין את כל הדוגמאות שלנו לתוך הטסט סט, אז הייתה לנו חריגה של 800, למשל מהתנאי הראשון, מהתנאי שדורש לנו לפחות לכל יותר 200. עכשיו, ראינו גם דוגמה שאנחנו נותנים לכל תנאי משקל קצת אחר, כן? בדיפולט אנחנו נותנים לכל תנאי משקל אחד, אבל אמרנו שלפעמים נרצה שתנאי מספר 2 למגיד יהיה לו משקל אחר. אז זה בעצם שקול לזה שאנחנו לא עושים מינימיזציה סתם לסכום של ה-VI, אלא לסכום של הממוצע המשוקלל שלהם, P1 כפול V1, P2 כפול V2, ועוד וכולי, PM כפול VM, כשה-PI זה בעצם הפנלטי שהיוזר החליט שהוא רוצה לתת לתנאי מספר I. תראו איך הכל מסתדר בצורה אלגנטית בתוך התוכנית הלינארית. אוקיי, אז
אם אנחנו מסתכלים אחר כך על הסיכום, זה הדאטה פריים של הסיכום שהאלגוריתם נותן, פה בטור הזה הוא אומר כמה באמת נכנסים לטסט סט, זה מה שהיוזר ביקש כמינימום, זה ה-AI, זה המקסימום, זה ה-BI, הטוטל הזה זה בעצם גודל הקבוצה CI, זה הקבוצה של כל הסאמפלים בפול שמקיימים את תנאי מספר I, והטור האחרון זה ה-Violation, זה בדיוק המשתנה VI הזה. עכשיו אני הולך לעשות פה איזשהו שינוי קוסמטי, ולמשתנה הזה, כלומר מספר הדוגמאות בטסט סט שעומדות בתנאי מסוים, בואו נקרא לזה YI. אוקיי? ועכשיו אני הולך להסביר למה ה-YI הזה חשוב, ובעצם מה הבעיה עם מה שעשינו עד עכשיו. כי לכאורה, הגדרנו עכשיו את הבעיה, היא מוגדרת היטב, פתרנו אותה, אבל אני טוען שזה לא בדיוק מה שאנחנו רוצים. כן? כי בדוגמה הזאת, למשל, אנחנו דרשנו שיהיה לנו בין, רצינו שמספר ה-survivors יהיה, כאילו שהניצולים יהיה בדיוק 100, שמספר הנספים יהיה בדיוק 100, אבל, ושבתוך כל אחת מהקבוצות האלה יהיה בערך 50% נשים. אוקיי? אבל בפועל, נניח שהיינו יותר גמישים פה, אני לא צריך שיהיה בדיוק 50% חיוביים ו-50% שליליים. מבחינתי הייתי מסתדר גם אם היו 90 חיוביים, או 110 שליליים. במקרה הזה, יש לי פה יותר גמישות, זה נהדר, כן? אבל עכשיו אני בבעיה. הבעיה היא בתנאי הזה. כי הרי אם האלגוריתם החליט שהוא רוצה לממש דווקא את החסם התחתון, ומאיזושהי סיבה כדי למלא את כל האילוצים, עדיף לאלגוריתם שתהיה לו פה גמישות, והוא יבחר 90 אנשים שניצלו. אז אם הייתי רוצה שחצי מהם יהיו נשים, זה אומר שפה אני צריך שהמספרים יהיו סביב 45. או מצד שני, אם במקרה של נגיד אלה שלא שרדו, האלגוריתם החליט שהוא רוצה שיהיו 110 אנשים, היינו רוצים שמספר אנשים מתוכם יהיו באזור ה-55. כלומר, בלי לדעת כמה מקרים האלגוריתם בחר מכל תנאי ותנאי שיהיו בטסט שלנו, אני לא יכול בכלל לדעת איזה חסמים אבסולוטיים אני רוצה שיקיימו את התנאים האלה, כי זה תלוי בכמות הדוגמאות שמקיימות את התנאים של המעלה. מה היינו רוצים? היינו רוצים לתת את התנאים שלנו ככה. אז היינו רוצים להגיד שעל התנאי של ה-survived, במקום להגיד בין 90 ל-110, בואו נגיד שאנחנו רוצים בין 45% ל-55%, 45% עד 55% ממה? מתנאי 0, מאלה שמקיימים את תנאי 0, כלומר התנאי הראשון, כלומר מתוך ה-200 האלה. אותו דבר על אלה שנספו, אנחנו רוצים בין 45 ל-55. ועכשיו אני יכול להגיד שאני רוצה שמבין אלה ששרדו, מספר הנשים יהיה בין 49% ל-51%. כלומר, 49% עד 51% מאלה שמקיימים את תנאי מספר 1. כלומר, התנאי הזה. אותו דבר עם אלה שלא שרדו, 49% עד 51% מאלה שמקיימים את תנאי מספר 2. כלומר, הגדרנו פה תלויות בין אלה שמקיימים תנאי 1 לאלה שמקיימים תנאי אחר. וזה למעשה הדרך היותר טבעית שאנחנו, או יותר נכונה, שאנחנו רוצים להגדיר בעצם איך הטסט שלנו יהיה בנוי. כי לא מעניין אותי להגדיר מראש כמה נשים אני רוצה יהיו בין אלה ששרדו. מעניין אותי שמתוך אלה ששרדו זה יהיה באזור ה-49-51%. אוקיי, אז בואו נסכם. סליחה, לפני שנסכם, אז איך אנחנו עושים את הסיפור הזה, כן? אז הגדרנו כאן בעצם משתנה חדש שנקרא YI, שהאילוץ על ה-YI הזה הוא הדוק. זאת אומרת, בנוסף ל-XI, XK שלנו קודם, וה-VI שהיו לנו קודם, אני מוסיף עכשיו משתנה חדש לתוכנית הליניארית, שנקרא YI, והמשתנה הזה אני מוסיף אילוץ לכל YI כזה, שהוא בדיוק שווה לסכום על ה-XK'ים שעומדים בתנאי I. זה בעצם, המשמעות של זה, הסמנטית, זה בעצם הטור הזה, כלומר מספר הדוגמאות מהפול שיכנסו לתוך הטסט סט שמקיימות את תנאי I. ועכשיו אני יכול להגדיר את התנאי שלי על YI, של תנאי מספר I, כפונקציה של ה-Y של התנאי רפרנס, כן? של התנאי שאני מתייחס אליו. כלומר, ה-AI וה-BI הם בעצם כופלים את ה-Y של התנאי האחר, כן? אז יכול להיות שזה Y3, ו-Ref-I זה בדיוק תנאי מספר 1 שהוא מתייחס אליו. זה התנאי של אלה שניצלו פלוס נשים, וזה התנאי של רק אלה שניצלו. כלומר שעומדים בתנאי הזה, ואני רוצה להיות בין AI כפול אלה שניצלו, ל-BI כפול אלה שניצלו.
עד כדי ה-violation ו-VI. וככה בצורה כזאת יכולנו להכניס גם אילוצים יחסיים לתוך מערכת המשוואות שלנו. אז עכשיו בואו נסכם. הדבר הראשון שאני רוצה להגיד זה שאנחנו יותר טובים בלעקוב אחרי קוד מלעקוב אחרי דאטה. והקונסטרנטים האלה שאנחנו מציגים כאן והתהליך האוטומטי שמייצר טסט סט מתוך רשימת הקונסטרנטים מאפשר לנו, האילוצים, מאפשר לנו בעצם להתייחס לאוסף האילוצים האלו כקוד. ובאמת כשאני מקבל טסט סט יש לי איזה ארטיפקט ואני רוצה להבין איך הטסט סט הזה נוצר, מה הוא בכלל? הרבה יותר קל לי להסתכל על רשימת האילוצים ולהבין מה יש לי ביד, מאשר עכשיו להסתכל על רשימת הדוגמאות ולהריץ עליהם מלא סקריפטים בפייתון שמחשבים עליהם כל מיני סטטיסטיקות. זה הרבה יותר רידבילי, הרבה יותר קרי לקרוא את רשימת האילוצים, מאשר לעבור עכשיו על אוסף הדוגמאות. וזה צעד מאוד חשוב בדרך לאוטומציה של כל התהליך הזה. תחשבו על עולם שבו כל כמה זמן אנחנו מקבלים דאטה חדש ממקורות חדשים, שהסביבה משתנה. ואנחנו רוצים להתקן את הטסטות שלנו באופן אוטומטי. אנחנו לא רוצים שאנליסטים יושבו 24/7 ויתחילו להכניס ולהוציא סמפלים לתוך טסט סט הזה. אנחנו רוצים שזה יקרה באופן אוטומטי. האלגוריתם הזה שראינו כרגע, ביחד עם העובדה שאנחנו יכולים להגדיר בצורה מדויקת, לאפיין את הטסט סט שאנחנו רוצים, מאפשר לנו לעשות את זה ומאפשר לנו לעקוב אחרי השינויים שהולכים להיות בטסט סט הזה. ולסיכום, אני ממליץ לכולם להסתכל בגיטאב של הפרויקט הזה, curation-magic, ולהתנסות בעצמכם, יש שם נוטבוקים, תוכלו לבדוק את כל האספקטים של הפרויקט. תודה רבה, תודה על ההקשבה, ואם יש לכם שאלות, אני זמין. תודה.